עכשיו רואים אותך, טוב, אני אזיז אותך. אז שלום לכולם, אני רוצה להסביר בהתחדשות הלמידה, אם עד עכשיו אנחנו אמרנו למורים מה אתם תלמדו, איזה יצירת חובה, הרי שעכשיו בהתחדשות הלמידה המורים בוחרים מה הם מלמדים. זאת אומרת, אם יש מדרש, אז אני יכולה לבחור איזה מדרש אני רוצה ללמד, האם אני רוצה להישאר עם הלל על גג בית המדרש, מה שלימדנו בשנים האחרונות, או שאני רוצה דווקא ביתו של רבי עקיבא והנחש, או מר עוקבא, או רבי אליעזר והמכוער. מה שחשוב שזה מתוכנית הלימודים, שימו לב שכתוב כגון. הכגון כאן זה אומר יצירות כאלו, מה שעשינו, לקחנו את היצירות האחרונות שהיו ביצירות החובה, אבל לא חייבים. אם אני רוצה מדרש אחר שנמצא בתוכנית הלימודים, אני יכולה, ואותו דבר גם לגבי הסיפור הקצר והסיפור העברי וגם הסיפור המתורגם וגם עגנון, כל השנים אנחנו בחרנו איזה עגנון אנחנו רוצות ורוצים, וספר הקריאה, ספר הקריאה שהיה בערכה חלופית, שיצא החוצה כאילו מהתוכנית, חוזר אלינו בחזרה. דרמה, גם פה אנחנו תמיד יכלנו לבחור איזה דרמה אנחנו מעוניינים ללמד, נשאר אותו דבר. שירה עברית בימי הביניים, איזה שיר של רשב"ג אני רוצה ללמד, איזה שיר של רבי יהודה הלוי, הפיוט שאני רוצה ללמד, ביאליק, מה אני רוצה ללמד, איך אני בוחרת, מה כדאי לי ללמד, אני מפעילה חשיבה, מה התלמידים שלי, התלמידות שלי נהנו בעבר ללמוד, איזו יצירה אהובה עליי, אני מאמינה שכשמורה מלמד יצירה שאהובה עליו, אז היא מתחבבת גם על תלמידיו, אולי יש איזשהו נושא שאני רוצה ככה להדגיש, או איזשהו מסר שאני רוצה להדגיש, אז אני יכולה לבנות את היצירות סביב הנושא, או סביב מסר שהוא חשוב לי. וגם עוד דרך איך לבחור, אם יש לי משימה שאני משימה בית ספרית, שאני מאוד מאוד רוצה לעשות בכיתה, ונגיד שהיא משימת השוואה, אז כדאי לי לקחת יצירות שאני יכולה להשוות ביניהם. וככה גם לגבי השירים בנושאים, אם פעם אמרו לי שיר אחד חובה ושיר אחד את המורה תבחרי, היום אני בוחרת את השירים שאני מעוניינת, אם אני רוצה לקחת שירים בצל שואה, אני יכולה לקחת את השירים שאני אוהבת, או שאני יודעת מן העבר שהתלמידים שלי התחברו, או שאולי יש לי איזה משימה שאני רוצה דווקא אותה. אז אני אקח יצירות בהתאם, כמובן ברגע שתחליטו מה אתם רוצים, הרשימה הזאת צריכה להישלח אליי ואני חותמת עליה ואנחנו יכולים להמשיך הלאה. אז מה קורה בהתחדשות הלמידה? עד עכשיו הבנו שאת היצירות אני בוחרת, זה יכול להיות אני המורה בכיתה, זה יכול להיות הצוות בבית הספר, אולי אני עובדת בצוות עם כמה מורות, יש לי רכזת, אז להתייעץ יחד איתה. בהתחדשות הלמידה יש מספר מסלולים, יש מסלול של למידה מתחדשת, גלישת רוח ומורים שותפי פיתוח, אנחנו לא נדבר על שניים אחרים, אנחנו נדבר על הלמידה המתחדשת, כי זה המסלול שאתם בחרתם. בלמידה מתחדשת יש לנו מבחן מבוקר, משימה מבוקרת ומשימות בית ספריות. אני חייבת להגיד, הן לא חייבות להיות משימות בית ספריות, לא חייבות להיות, זאת אומרת, חייבות להיות משימות בית ספריות, סליחה, לא חייבות להיות 2, תכף נדבר על זה. מבחן מבוקר צריך להיות 30%, משימה מבוקרת צריכה להיות 15%, אפשר גם יותר, אתם תראו שיש לנו יצירות שהן קצת יותר, אפשר גם יותר, במשימות, אבל מה שחשוב שמה שיוצא לבקרה הוא 45% או יותר, והמשימות הבית ספריות זה בהיקף של 55%, יופי, אז עכשיו איך אני יודעת כמה שווה כל יצירה? פשוט מאוד, יש לנו טבלה, את הז'אנרים אנחנו מכירים מן העבר, מעשה חכמים תמיד לימדנו, סיפורים קצרים תמיד לימדנו, נובלה של עגנון, דרמה, ספר קריאה שכמובן יצא לערכה חלופית, אבל אנחנו תמיד התייחסנו, שירים של ימי הביניים, ביאליק ושירה מודרנית, לבחירתנו היה 2 נושאים, אותו דבר גם עכשיו, רק שאנחנו נתנו להם משקלים, מעשה חכמים וסיפור קצר, כל אחד שווה 15%, נובלה, דרמה וספר קריאה, כל אחד שווה 20%, וכל אחד מהשירים, ולא משנה איפה הוא נמצא, שווה 5%. ועכשיו, מה שצריך, זה פשוט להחליט מה אני רוצה שיהיה במבחן המבוקר, מה במשימה המבוקרת, ומה במשימות הבית ספריות. עכשיו, נקודה שהיא מאוד מאוד חשובה. יצירה שאני מחליטה שתהיה במבחן מבוקר, לא יכולה להיות במשימה מבוקרת או במשימה בית ספרית. ואי אפשר פעמיים על אותה יצירה לקיים אירועי הערכה שונים. ברגע
החלטתי שזאת היצירה שאני רוצה לעשות עליה משימה בית ספרית, היא לא תוכל להיות במשימה מבוקרת ולא במבחן מבוקר. כל יצירה יכולה להיות רק פעם אחת. עכשיו עוד דבר, לפעמים אני ארצה ללמד משהו, אבל אני לא בהכרח ארצה לעשות עליו איזושהי בקרה. אני רק מבקשת שתחברו את המיקרופונים, כי יש כאן מישהו שעושה לנו רעש לאורך כל המפגש, אז בבקשה תחברו את הרמקולים, זה מאוד מאוד יעזור. תשימו לב, למשל, אני אתן דוגמה, אני לפני חנוכה אוהבת ללמד את מעוז צור. למה זה חשוב לי? התלמידים שלומדים את מעוז צור, הם הולכים הביתה, הם מבינים את המילים של השיר, הם מספרים אולי גם למשפחה, הם חוזרים אחר כך, הם מספרים כמה הם נהנו וסוף סוף הבינו. אני לא חייבת לבצע על הכל אירוע הערכה. שימו לב, חובת למידה, אני צריכה ללמד את הכל, אבל חובת הערכה, אני יכולה להחליט שאני מלמדת 3 שירים, 2 של ימי הביניים ו1 של ביאליק, ואת הפיוט אני מלמדת, אבל אני לא עושה עליו שום אירוע. זה יכול לקרות דבר כזה. בסדר? אז אנחנו נשים לב לחובת הערכה. אני רוצה לעבור למבחן המבוקר. מבחן מבוקר, אני מחליטה מהם היצירות שאני רוצה שהם יהיו במבחן המבוקר. לא כל יצירה אפשר לבחון במבחן המבוקר, ואני רוצה להראות לכם מה אפשרי ומה לא אפשרי, כדי שאתם תשקלו את מה שנכון לכם. אני מדלגת על כמה דפים, אבל מבטיחה שעל הכל אני אחזור, ואני לא אסתיר ולא אראה לכם את הכל. אז מבחן מבוקר, המורה מחבר את המבחן, הוא בודק אותו, וגם מעלה לבקרה. על העלות לבקרה אנחנו נדבר אחר כך יחד עם המשימות המבוקרות. כשאני מחליטה על מה אני רוצה לבחון את התלמידים שלי, אני יכולה לחשוב מה אני רוצה לבחון אותם, ואני יכולה גם לחשוב מה לתלמידים שלי יהיה הכי פשוט להיבחן, ולפי זה אני יכולה להחליט. עכשיו, מה לא יכול להיבחן? אי אפשר לבחון על ספר קריאה. ספר קריאה יכול להיות רק במטלה הבית ספרית. בסדר? אנחנו נגיע גם לזה. על מה אני כן יכולה לבחור? אני יכולה לבחון על נובלה ו2 שירים, נובלה זה 20%, 2 שירים זה עוד 10%, יש לי 30%. אני יכולה לבחון על דרמה ו2 שירים, שוב, דרמה 20%, 2 שירים 10%. אני יכולה לבחון על סיפור קצר ו3 שירים, סיפור קצר 15%, 3 שירים 15%, כל שיר הוא 5%. אני יכולה לבחון על מדרש, 15%, 3 שירים, 15%. אני יכולה לבחון על מדרש שהוא 15% ועל סיפור קצר שהוא 15%. בסדר? תשימו לב, ספר קריאה לא נמצא, כי אי אפשר לבחון עליו. החומר למבחן, כמו שאמרנו, כולל 30%, זמן המבחן יהיה 60 דקות, כלומר שעה. למבחן יהיו, רק לכבות בבקשה את המיקרופונים, למבחן יהיו 2 פרקים, ובכל פרק לתלמידים שלנו יהיו בחירה. בסך הכל, התלמידים יענו על 3 שאלות, ואנחנו נבדוק 3 שאלות, לא כמו היום שאנחנו, התלמידים עונים על 4 שאלות, ואנחנו בודקים 4 שאלות. איך ייראה המבחן לפנים? יהיה להם פרק אחד, שהם יענו על שאלה 1 מתוך 2, והשאלה תהיה 40%, יהיה פרק שני, יהיו 2 שאלות, שהם יצטרכו לענות מתוך 3 שאלות, והחלק הזה יהיה שווה 60%, כלומר כל שאלה 30%. איך נחלק? למשל היום אנחנו יודעים שזה פחות גמיש, יש סעיף מסוים ששווה כך וסעיף מסוים ששווה כך, אתם תוכלו להחליט כמה שווה כל סעיף. נשים לב שבחלוקה כאן באמת יש ז'אנרים שונים, כל שאלה תהיה התייחסות גם לתוכן של היצירה וגם לאמצעי העיצוב. חלק אחד, כמו שאנחנו הכרנו במבחן החיצוני וגם במבחנים הפנימיים, חלק אחד הוא יהיה עם סעיפי עומר, כמו שאמרתי, אין לחזור על יצירה פעמיים, גם במבחן וגם במשימות הבית ספריות או המשימה המבוקרת, ואי אפשר לבחון על ספר קריאה. אני רק ככה כדי לסבר את העין, רוצה להראות לכם איך נראה מבחן. נניח שהחלטתי שאני עושה מבחן על תהילה ועל, שזה 20% ועוד 2 שירים, אז הנה השאלה על תהילה, הנה החלק הראשון על תהילה, כל שאלה כאן שווה 40 נקודות, 30 ו-10, 30 ו-10, התלמיד שלי יענה על שאלה 1, יש כאן גם חלק מהתוכן, גם אמצעים ספרותיים, החלק השני 2 שירים, הוא יצטרך לענות על 2 שאלות, כיוון שזה 2 שירים, אז יש כאן שאלה 1 רק על עצמי, שאלה 1 על דורגל,
ושאלה אחת, מה שנקרא שאלה מצורפת, רק על עצמי ועל דו-רגל, כשהתלמיד שלי לא יכול לענות פעמיים על אותה יצירה, אז הוא יענה רק על עצמי ופה הוא יענה על דו-רגל, או הוא יענה על דו-רגל ופה על רק על עצמי, או שבכלל הוא יבחר לענות על רק על עצמי ועל דו-רגל, פה יש 30 נקודות, ופה יש 30 נקודות, גם פה יש 30 נקודות לבחירתו שתי שאלות, והוא יענה, תשימו לב שיש כאן גם שאלות על אמצעים ספרותיים ותוכן, וגם הסעיף ב' הוא אם אתה מסכים, מדוע חשוב שנלמד את השיר הזה, האם לדעתך, כלומר יש כאן סעיפי עומר. בסדר, חלק אחד לבחירת המורה, הוא יהיה חלק עם סעיפי עומר. וזה באשר למבחן. למה דיברתי על המבחן? כי כמו שאמרתי, אני צריכה להחליט מה יהיה במבחן המבוקר, היצירות שאני אבחר למבחן המבוקר, אני שמה בצד, אני לא נוגעת בהן במשימות הבית ספריות וגם לא במשימה המבוקרת, גם מה שאני רוצה שיהיה במשימה המבוקרת, אני שמה בצד. בסופו של דבר, מה שצריך להיות לי, במבחן המבוקר 30%, במשימה המבוקרת 15%, אני יכולה להגיד שזה יכול להיות גם 20%, אם אני מחליטה שהמשימה המבוקרת שלי היא על נובלה או על דרמה, זה 20%, וזה בסדר גמור. בסדר? נעבור רגע לדבר על איך זה נראה. אני צריכה, כמו שאמרתי, לייצר משימה מבוקרת, מבחן מבוקר. דרך אגב, המשימות המבוקרות, אנחנו תכף נדבר עליהן, הכל מוכן לכם. תכף אני גם אסביר איך זה ייראה. ויש לי משימות. במקרה שלנו שמנו כאן שתי משימות, שהמשימות הן כוללות כבר 55%. למשל, כאן יש סיפור קצר ו3 שירים, כאן יש מעשה חכמים שזה 15%, ועוד 2 שירים, זה מביא אותנו ל-25%, פה יש סיפור קצר ו3 שירים, זה מביא אותנו ל-30%, ואת המשימות. אבל אני אומרת שוב, לא חייבים לעשות 2 משימות בית ספריות, ולפעמים אולי כדאי, אם תלמיד נפל במשימה בית ספרית, אז הלך לו 50% במשימות. אם אני אעשה יותר משימות, למשל אני אעשה משימה על 2 שירים ועוד משימה אחת, על סיפור קצר וכולי, אז אם יהיה לי יותר משימות, התלמיד שלי יש לו יותר אפשרויות להצליח. גם בחוזר מפמ"ר כתוב שאפשר לעשות 2 משימות ויותר, אפשר לעיין בחוזר מפמ"ר, אז לא חייבים למצוא איזשהו, לעשות משימה שהיא גם סיפור קצר וגם 3 שירים, לפעמים לתלמידים שלנו זה כבד. הנה יש כאן דוגמה אחרת של סיפור קצר ו2 שירים, ספר קריאה ו2 שירים, זה אפשרי. מורים שעובדים איתי כבר שנים מעבר, בדרך כלל השנה נפתחת בזה של בואו נחליט מה אנחנו מלמדים קודם, ואנחנו כותבים לעצמנו את זה באיזשהו מסמך שלנו, תחילת שנה אני אפתח בזה וזה, המשך השנה, זה קשור גם למעגל השנה, כן, כולנו יודעים שאחרי החגים ועד חנוכה, יש לנו חלק רחב של השנה שבו בעצם אין לנו חגים, ומחנוכה עד פורים, יש לנו עוד פעם נדבך די ארוך, אז כדאי תמיד לחלק יצירות גדולות בתקופות האלה. זה לא משהו שהוא חדש לכם לסדר מה נלמד קודם, מה לאחר מכן ומה בהמשך השנה. אז כאן מוצעת לכם טבלה שבה אתם מתכננים מה אני אלמד, מה חשוב לי ללמד קודם. אני אקרא לזה בנושאים, למשל אם חשוב לי ללמד נושא של היחס לאחר, אז איזה מדרש אולי אני אלמד, ואיזה סיפור קצר אני אלמד, ואיזה שירים אולי קשורים לזה, לא תמיד הכל מתקשר, אבל אולי יהיה לי קשר בין 2 יצירות. בצד אני כותבת איזה כלי ערכה אני רוצה לעשות בזה משימה בית ספרית, איזה משימה בית ספרית, אני רוצה לעשות משימה מבוקרת, מהי המשימה המבוקרת, ואחוז מהציון, כי אני כל הזמן צריכה בעין אחת, בזווית העין, לשמור שיש לי באמת 55% של משימות בית ספריות, שיש לי באמת איזה שהן יצירות או יצירה, שבאמת מכילות 15%, והם יהיו המשימה המבוקרת, ושיש לי יצירות שעליהם אני אעשה את המבחן המבוקר, שמז'אנרים שונים, וששם יש 30%. אז רק ככה לסבר את העין, לא חייבים את הנושאים האלה. הנה כאן למשל, הכנו דוגמה של למשל נושא של חשבון נפש. אז לקחנו את כינורו של רוטשילד בווידוי הגדול ורק על עצמי, והחלטנו שתהיה משימה בית ספרית של כתיבה וחשיבה, והיא שווה 25%. והחלטנו שנושא אדם וזהותו נלמד את תהילה, ועוד 2 שירים, ועל זה נעשה מבחן מבוקר, ובין יחיד וחברה נלמד את בית בובות,
וזה יהיה משימה בית ספרית, בית בובות יכול להיות כמובן גם על דברים אחרים, בינו לבינה, משפחה, אני יכולה עם הנושאים לשחק גם אם אני משאירה את אותם יצירות, אדם מול בוראו וכולי וכולי, הנה דוגמאות אחרות, קרבה ריחוק, ובחרו פה את מדרש שלימדנו לפני הרבה שנים, האישה מצידון, נושא של אמונה, אז אפשר לקחת את תהילה ואת ידיד נפש ואת אי, והספר קריאה יהיה בנפרד, ואדם וזהותו ושקופים ודרמה. בסדר? על המבחן המבוקר כבר דיברנו, בואו נדבר רגע על המשימה המבוקרת. יש משימות מבוקרות, יש כתיבת נייר עמדה, פרזנטציה, תוצר חזותי, דף לימוד בית מדרשי, הכנת עיתון מקוון, הכנת פודקאסט וסיור לימודי. כל המשימות המבוקרות לאט לאט עולות להעביר לפלטפורמות שהרבה מכם יודעים להשתמש בהן. זה יהיה ב3 פלטפורמות, ככה שכולכם תוכלו להיכנס, אני מקווה, לסביבה שאתם מכירים, כמו קלאסרום ועוד. המטרה היא שעד סוף ינואר כל המשימות המבוקרות תתפרסמנה. כל המשימות הבית ספריות, המשימות המבוקרות מחולקות ל3 שלבים. שלב אחד שהמורה של היכרות עם המשימה, שלב אחד הנחיה ולמידה, שלב של עבודה אישית, של פיתוח תוצר קבוצתי, של טיוטה ושל הגשה סופית. כולם אותו דבר. המורה לא בודק את כל החלקים, יש לו 2 מקומות שהוא בודק, שלב 3, שלב 5 ושלב 6. היתרון במשימה הזאת זה לא שכשהם גמרו את המשימה, אז אני צריכה לבדוק את הכל. לא. אני כל הזמן בקשר עם התלמידים, עושים את זה בכיתה, ואחרי השלב השלישי אני צריכה לתת להם איזשהו ציון. וגם אחרי השלב החמישי, השלב השלישי והחמישי הם 40%, שוב, יהיה לנו גם איזה פגישה ספציפית יותר, זה רק ככה במאמר ככה מוסגר כוללני, והשלב השישי, בסוף יש את הציון הסופי שהוא 60%, עכשיו אני חייבת להגיד לכם, אני כבר ראיתי איך זה נראה, הבדיקה היא מאוד ידידותית, אם היום אני צריכה לבדוק ולהגיד מגיע לו כך וכך נקודות, מתוך כך וכך נקודות, אז פה זה לא, יש שורה של קריטריונים, ואני כמורה בודקת, מחליטה בתוך הקריטריונים האלה, כמה לתת לתלמיד בין 1 ל-5, כן? 5 זה הכי טוב, 1 זה הכי פחות טוב, אם אני חושבת שהוא עושה ממש מצוין, אני אתן לו 5, אם אני חושבת שהוא עשה ממש גרוע, אני אתן לו 1, אם זה משהו באמצע, אז אני אחליט עם עצמי, והמחשב עושה את השקלול של הנקודות, זאת אומרת, אני לא מתחילה לעשות חישובי נקודות, הרבה יותר ידידותי לבדוק את זה, אני רק יכולה להגיד עוד דבר, שלגבי המשימות המבוקרות, המשימות המבוקרות הן יהיו, יש משימות, כל המשימות הן גם משימות אישיות וגם משימות קבוצתיות, ואני המורה יכולה להחליט מה מתאים לתלמידים שלי, האם לכיתה שאני מלמדת מתאימה משימה אישית, ואולי מתאימה למשימה קבוצתית, וגם איזה משימה מתאימה. זו החלטה שלי, ולכן כדאי להכיר את כל המשימות, שוב כל המשימות עולות לאט לאט לפלטפורמות, כרגע יש משימה אחת שכבר קיימת, משימות האחרות הן שוב עד ינואר הן אמורות כולם לעלות. זה באשר למשימות המבוקרות. יש לנו גם משימות בית ספריות, תכף אני אדבר איפה אני מוצאת אותן. אז המשימה המבוקרת והמבחן המבוקר הם בעצם נעשים על גבי מחשב, וזה הזמן שלכם לפנות לרכז הפדגוגי, לסגן המנהל, למנהל בית הספר, הם צריכים להבין שיצטרכו מחשב לכל תלמיד. אני לא יכולה לפתור את זה, זה גם לא העסק שלי, אבל המנהלים צריכים להבין שבעצם יצטרכו מחשבים, כי אם יש מבחן, והוא מבוקר וצריך לעשות אותו במחשב, לא על דף, אז צריך שיהיה מחשב, כי כל הכיתה עכשיו נבחנת, או כל השכבה נבחנת. אז זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. לגבי המשימות הבית ספריות, המשימות הבית ספריות הן בבית הספר. כמו שאמרתי, זה 2 אירועי הערכה פנימיים או יותר, אתם יכולים לעשות יותר. אחד מהם יכול להיות גם מבחן, אבל זה לא המבחן המבוקר, תכף נדבר על זה. זה אירועי הערכה. אתם רוצים שיגישו לכם את זה בקלסר? בבקשה. אתם רוצים שיגישו את זה על גבי דף? בבקשה. אתם מכינים להם איזה חוברת עבודה? גם אפשרי. איך שאתם רוצים. זה לא עולה לבקרה. יש לנו מספר אירועי הערכה, את יומן מסע או מטלת ביצוע שכולכם או רובכם מכירים, אפשר לעשות, וזה נותן
20%, כבר יש לכם 20% בכיס לכל המורים שעשו עד עכשיו הערכה חלופית. הערכה באמצעות שיטת כתיבה וחשיבה, אני חייבת להגיד שמכשירי כתיבה זה יהיה אחד ההשתלמויות שיהיה לנו, ובהשתלמות הזאת תוכלו לרכוש את הכלים איך עושים את זה בכיתה, יהיה הרבה יותר כיף, יותר ידידותי לעשות את זה, אחרי שהשתלמנו בזה, משימה באמצעות השוואה למקור חזותי, אנסין, השוואה בין יצירות, מסע למידה בנובלת תהילה, אתם יכולים לבחור מה שאתם רוצים, ואת המשימות האלה, זה נמצא אצלנו באתר, אני רק אראה איך מגיעים למשימות האלה. אנחנו נכנסים לאתר שלנו, אתר המפמ"ר לספרות, שאני מניחה שכולכם מכירים. כשאני נכנסת לספרות בחינוך הממלכתי דתי, או שאני כותבת אתר מפמ"ר לספרות בחמ"ד, ספרות בחמ"ד, זה מה שאני רואה, וכאן אני נכנסת. אני נכנסת להתחדשות הלמידה, אני לוחצת על קרא עוד, וקרא עוד, כשאני קצת מגלגלת, יש לי אלון מטלות מפמ"ר. אני לוחצת על אלון מטלות המפמ"ר, והנה יש לי כאן כל מיני מטלות. ואני יכולה לבחור, יש כאן הלל, ויש שירים שונים, ויש חיזו בטטה, ויש המפתח עם כמה שירים, ויש תהילה, ובית בובות, ועוד ועוד ועוד, ויש גם המשך, ואני יכולה להיכנס, אני יכולה לראות את ההנחיות למורה, ואת ההנחיות לתלמיד, ואני יכולה לעבוד אני יכולה לעבוד עם המטלות האלה. עכשיו, מיד אחרי החגים תיפתח השתלמות, אני כבר שלחתי לכם, לפני שבעצם נכנסנו לזום, שלחתי לכם כבר גם פרסום על ההשתלמות וגם קישור. אני ממליצה בחום, גם אם מישהו לא צריך השתלמות, הגעתי לגג ההשתלמויות שלי, אני כבר לא מעוניינת יותר, בסדר, אני ממליצה להיכנס אליה, כי ההשתלמות הזאת היא, אנחנו נדבר על המטלות הבית ספריות, מה המטלה דורשת, מה צריך לעשות איתה בכיתה. אם אני רוצה ללמד בכלל יצירות אחרות, אני לא רוצה ללמד את היצירות האלה, אני רוצה יצירות אחרות, איך אני לוקחת את המטלה הזאת ועושה אותה על יצירות אחרות, אם אני רוצה לקחת רק חלק מהמטלה, ואחרי כל פעם שנתיידד עם מטלה בית ספרית כזאת, נוכל גם לשאול שאלות וגם יענו. גם אני אהיה במפגשים האלה. אם מישהי משהו אחר כך לא יהיה ברור לה, אפשר גם ליצור איתי, כשאפשר או תוך כדי השתלמות, ולביישניות אפשר איתי או איתי או בקבוצה של המשתלמות. תשימו לב שהיא השתלמות מאוד מאוד מסודרת, כבר שלחו לכם קישור הרשמה לפני, כבר שלחו לכם הצטרפות לקבוצת וואטסאפ שקטה להשתלמות הזאת. כשאנחנו נסיים לדבר על המטלות הבית ספריות, אנחנו נתחיל לדבר על המטלות המבוקרות, אנחנו גם נראה אותם, נראה איך נכנסים אליהם, מה צריך לעשות בכל שלב, יהיה לנו זמן לשאול שאלות, וכל זה, זאת השתלמות שמתחילה אחרי החגים, והיא מסתיימת בסוף המחצית הראשונה. היא תהיה בימי ראשון, בזום, לנוחותכם, בערב. מי שהייתה השנה בהשתלמות צל ומי באר, אז זה גם היה בראשון בערב, זה גם יהיה. אז זה באשר לתוכנית. עכשיו אני רוצה כמה המלצות שלי אליכם, ואחר כך גם ההקלטה תופסק, וגם תוכלו לשאול את השאלות שלכם, ומה שאני יכולה לענות, אני אענה. מה אני ממליצה? תראו, את המטלות המבוקרות, אף אחד לא יכולה לראות בקיץ, כי הם עוד לא עלו, והן עולות עד ינואר, כמו שאמרתי לכם, לאט לאט הם יעלו ומתפרסמו, ואנחנו נראה אותם במפגשי זום ובהשתלמות. אני יכולה להגיד לכם שמה שאני ראיתי זה כתוב בצורה מאוד מאוד ידידותית, אמרתי לכם, הבדיקה היא מאוד מאוד פשוטה, כי אנחנו מציינים את הקריטריונים מ-1 עד 5, אני יכולה להגיד לכם שהדרישה שלנו כמדריכים, כשראינו את זה וראינו שאפשר לעשות קבוצתי, אז ביקשנו שהמורה יוכל לתת גם ציון קבוצתי, ולא לחפש את התלמידה ולהעתיק כל הזמן, זאת היא קיבלה 5, אז לחפש את הבנות זוג שלה בקבוצה, אלא לתת לכל הקבוצה את אותו ציון, הבטיחו לנו שהעניין הזה ייבדק. לכן מה שאני ממליצה, לחכות עם המשימה המבוקרת לכיתה י"א. למה? בואו קודם כל, נכיר ונראה את כל המשימות. אני לא יכולה להגיד לכם, יאללה, בואו ניכנס לזום ואני אראה לכם את כל המשימות, כי הם כרגע לא עלו. אז יש לנו זמן שנה לראות מה המטלות דורשות. מה מתאים לתלמידים שלי? מה שמתאים לתלמידים שלי אולי לא מתאים לתלמידים שלה. אז להחליט, האם אני רוצה שהמשימה הזאת תהיה משימה אישית,
או שמתאים לי שדווקא היא תהיה קבוצתית. זאת אומרת, יש לנו שנה להכיר את המשימות האלה. וגם, יכול להיות שאופן ההוראה שלי בכיתה קצת ישתנה. למה אני מתכוונת? אף אחד לא ייכנס כאן ללחץ שצריך ללמד אחרת, אלא תראו, עד עכשיו היינו מאוד מאוד טובים בלהגיש לבגרות. איך הגשנו לבגרות? הכרנו את השאלות בגרות, והרבה פעמים הדגשנו בכיתה דברים, כי אני יודעת שיש שאלת בגרות כזאת, אז אני אדגיש את זה בכיתה. התכווננו להוראה מסוימת בגלל שאלות הבגרות. לא בטוח שכל דבר שאני הדגשתי מאוד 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 בכיתה, אני צריכה גם עכשיו. אני לא אומרת לא ללמד, אני לא מזלזלת בהוראה שתהיה עכשיו, בכלל לא. אבל אני יכולה להכניס דברים אחרים, ולכן הרבה פעמים כדאי להכיר את המטלה לפני כשאני מלמדת בכיתה, או תוך כדי שאני מלמדת בכיתה, אני צריכה לשקול מה עכשיו אני אשים דגש. ומה אני פחות אשים דגש. עכשיו אני רוצה עוד דבר לגבי המטלה המבוקרת להגיד, כל התלמידות מאותה כיתה, כל התלמידים מאותה כיתה עושים את אותה מטלה מבוקרת, זאת אומרת, אני לא יכולה להגיד, אני לוקחת את המטלה X, ושלושה תלמידים שהם עולים חדשים, או שהם מתקשים, או שהם כל דבר אחר שהוא, להם אני אתן מטלה אחרת. לא, כל הכיתה עושה את אותה מטלה, הפלטפורמה שעליה אני אעשה את המטלות, שתלמידים שלי ייכנסו במחשב, כבר יהיה לי את הכיתה, הפלטפורמות האלה אמורות לדבר עם המנבסנט, ששם יש עם המנבס, ששם יש את הכיתות שלכם, אז אני אכנס בתור מירה צ'סלר, הכיתות שלי יהיו שם, יופיעו שם, וכל התלמידות שלהם, לכל התלמידות שלי אני אשייך את אותה מטלה, אז אני לא יכולה לעשות לחלק ככה ולחלק ככה. עכשיו לגבי המבחנים המבוקרים, תראו, כולכם לימדתם בעבר, כולכם הגשתם או בוחרים הגשתם, אתם מכירים מבחנים ואתם יודעים לכתוב אותם ולבדוק אותם. אני יכולה להגיד שבקיץ הכנו עוד מדריכה ואני איזשהו מאגר שאלות, על הרבה יצירות שחשבנו שמורים ירצו ללמד, במאגר הזה יש, בשאלות יש התייחסות לתוכן, לאמצעים ספרותיים ולסעיף עומר, לא תרצי שזה יהיה בסעיף עומר, אז תורידי את הסעיף, תרצי שהיצירה הזאת תשאל עם סעיף עומר, אז תשאירי את הסעיף. אתם לא תצטרכו לכתוב את השאלות, אם כי אתם יכולים לקחת עוד שאלות מבגרויות, זה שאלות שאתם מכירים מבגרויות, רק הוספנו סעיפים שאולי לא היו שם. אז מבחנים, אני חושבת שכן אפשר לעשות בכיתה י', רק כדאי לדעת שגם המשימות המבוקרות וגם המבחן, אפשר לעשות אותו רק במחצית ב', אי אפשר להיכנס לפני זה, בסדר? את המשימות המבוקרות תוכלו לראות לפני, אבל לפי מה שלנו אמרו, אי אפשר להיכנס אליהם, ולעבוד איתם לפני מחצית ב' וגם המבחן. עכשיו עוד עצה ידידותית, תראו, כל העצות שלי זה בגדר המלצות, אתם לא חייבים, אתם יכולים בבית ספר שלכם, עם התלמידים שלכם, עם המורים אצלכם בצוות, לעשות מה שאתם רוצים, אתם יכולים לעשות אחרת. תראו, הגיע תלמיד מחטיבת ביניים, הוא לומד בכיתה י' ולעשות לו מבחן ושילך לבקרה, מה אני אגיד לכם? אני לא ממליצה, גם בעבר כשהיה בחינת בגרות, חיצונית, וגם כשהיום יש בחינת בגרות פנימית, תלמיד הזה למד בכיתה י', הוא עשה לפחות 2 מבחנים, בכיתה י"א הוא עשה עוד 2 מבחנים, אולי הייתה לו גם מתכונת, ואז עשה לה בגרות חיצונית, אולי עשה 3 מבחנים, ואז בגרות פנימית. היה לו הוא עבר איזשהו תהליך עד שהוא, המבחן שלו כאילו נבדק בבקרה כזאת או אחרת. ולכן מה שאני ממליצה, שוב זאת המלצה, לא חייבים. כשאני מחליטה מה אני רוצה שיהיה, החומר שאני מחליטה שיהיה במבחן המבוקר, אני ממליצה ללמד אותו ולעשות מבחן בית ספרי. המבחן הזה לא הולך לשום מקום. במבחן הזה אני אתן לו שאלות, ובמבחן המבוקר זה יהיה על אותן יצירות, אבל עם שאלות אחרות. אני לא אשאל את אותן שאלות. מה ששאלתי במבחן הבית ספרי, אני לא אשאל במבחן המבוקר. למה כדאי לי לעשות את זה? כי אז אחרי שלימדתי את התלמיד שלי פיצוח שאלה וכתיבת תשובה, וראיתי לו את כל השלבים, אני נתנת לו להתמודד. ועכשיו אני אבדוק את המבחן, ואני אראה, אולי יש דברים שהתלמיד הזה פספס, ואני צריכה לחזק, אולי כל הכיתה לא הבינה משהו, וכדאי שאני אחזור, אולי משהו לא היה ברור בהוראה שלי, אולי משהו לא היה ברור בשאלה, צריך לבדוק, רגע לפני שהמבחן הולך לבקרה, לטעמי, שוב אני מדגישה זה לטעמי האישית, למרות שמי שהייתה בבר אילן, גם חניתה אמרה את זה, כי אנחנו מבינים שיש בעיה לקחת תלמיד מחטיבת ביניים, ולהגיד לו מבחן ראשון כזה, כי לפעמים מבחן בחטיבת ביניים, לפעמים הם לא אותו דבר, ולהגיד לו, הנה זה כבר לבקרה. אז לכן אני מציעה, אם אתם רוצים לשקול, לעשות מבחן פנימי, נגיד שאני מחליטה לעשות מבחן פנימי על המבחן, אני מחליטה לעשות מבחן
שהוא בבקרה על מדרש וסיפור קצר. אז אני אלמד את המדרש, ואני אלמד את הסיפור הקצר, ואני אעשה לתלמיד מבחן בית ספרי שהוא עושה, ואני נותנת ציון, ציון הזה לא ילך לשום מקום, ואני אבדוק לו, ואני אגיד לו, תראה, פה אתה פספסת, ושם פספסת, ופה יש דוגמה אחת ואני ביקשתי 2, ואני רואה שמשהו אחד בכלל הובן, אז אני אלמד את זה שוב בכיתה, ואני אעשה משהו כללי ואני אעשה משהו פרטני, ואחר כך אני אכתוב את המבחן המבוקר, כשהמבחן המבוקר הוא יהיה עם שאלות על אותו חומר, אבל שאלות אחרות לגמרי, יש מספיק שאלות, זאת לא הבעיה, על שאלות אחרות, והמבחן הזה כבר יעלה לפלטפורמה שגם אני אבדוק אותו, וגם יבדקו את המבחן הזה במרב"ד. מה בודקים במרב"ד? בודקים קודם כל שמבנה המבחן הוא בסדר. בודקים שיש מכוון, בודקים שיש תשובות, ובודקים מה שאני נתתי פחות או יותר אותו דבר. תראו, תלמיד שאני נתתי לו 100, אבל מה לעשות, הוא 0.50, אז מן הסתם שיהיה על זה משהו. אני נתתי 80 ומישהו שם במרב"ד נתן על זה 76, בואו, זה לא כזה הבדל, בסדר? זה קורה גם בין שני מעריכים. אז זה באשר למבחן, מה אני ממליצה. שוב אני אומרת, גם המבחן המבוקר וגם המטלה זה על גבי מחשבים, ולכן צריך שיהיה באמת לכל תלמיד מחשב. המבחן המבוקר והמטלה הם, שוב אני חוזרת, ממחצית ב'. אי אפשר לפני כן, כי המטלות המבוקרות עולות לאט לאט, אז הם לא יהיו עד המחצית השנייה, והמבחן המבוקר פשוט כנראה שהפלטפורמה צריכה להיות מוכנה, כדי שנוכל להעלות את הדברים.